עם ימינה ועם שר ושינוי מערכת המשפט? אנחנו תומכים במערכת המשפט הנוכחית. אנחנו באים לחזק את הדמוקרטיה הישראלית. הדמוקרטיה הישראלית נפגעה קשות, התקפות על בית המשפט העליון ובית המשפט בכלל של התקופה האחרונה הם בניגוד מוחלט לתפיסה הערכית שלנו, ואנחנו נעשה את המקסימום לחזק את הדמוקרטיה הישראלית. זה גם את בית המשפט, אבל גם דרך אגב את הכנסת, שלא תהיה איזושהי שלוחה של הממשלה, היא רשות עצמאית שצריכה לבקר ולפקח על הרשות המבצעת. תודה.